חדשות ספורט. יום שישי, 4 בספטמבר. שי ברדה וטראפיץ' יאמנו את קבוצת ביתר ירושלים. נאחל המון בהצלחה למאמנים האדירים האלה. הם עוברים אליה לביתר ירושלים מקבוצת מכבי נתניה, בה הם ימנו. כדורגל, אתמול בליגת האומות הפסידה טורקיה 0-1 להונגריה. רוסיה גברה 3-1 על סרביה אתמול בליגת האומות במשחק מרכזי, וגרמניה וספרד במשחק מרכזי אתמול בליגת האומות נפרדו בתיקו 1-1. היום בשעה 21:45 ספורט 5 שידור בליגת האומות סקוטלנד מול ישראל, ועוד בבית הישראלי היום במשחק נוסף בבית הישראלי סלובקיה מול צ'כיה. היום במשחק מעניין נוסף בליגת האומות נורווגיה מול אוסטריה. כדורגל, ליגה לאומית, מכבי אכן נצרת ואיכסל נפרדו אתמול במחזור השני בליגה הלאומית בתיקו 0-0. אום אל פחם ניצחה 1-0 את עכו, ועפולה הפסידה 3-4 לנוף הגליל. עד כאן חדשות ספורט.